אני הולך להרוס לכל מאמני הכושר בארץ את העבודה בזה שאני הולך ללמד אתכם עכשיו איך לבנות לעצמכם תפריט לירידה במשקל תוך פחות מדקה. אז דבר ראשון שאנחנו צריכים לדעת זה כמה קלוריות אנחנו שורפים ביום. בשביל זה יש כל מיני מחשבונים באינטרנט שיעזרו לכם לחשב את זה, אבל יש נוסחה שעובדת בשבילי כבר איזה 10 שנים, אז בואו נעשה אותה. זה משקל גוף כפול 22 כפול 1.2, אז במקרה שלי זה 80 כפול 22 כפול 1.2, זה יוצא בערך 2100. עכשיו, זה היה המספר הנכון אם לא הייתי מתאמן במהלך השבוע, אבל אני מתאמן 6 פעמים בשבוע, אז המספר הזה הוא בערך על 2500. עכשיו, ככלל אצבע, אם אני רוצה לרדת במשקל, אני צריך לקחת את הקלוריות שאני שורף ביום במנוחה, ולהוריד מזה בערך 500 קלוריות. אז זה יוצא שאם אני רוצה לרדת במשקל, אני צריך לאכול ביום 2000 קלוריות. זהו, זה הכל. אז עכשיו, כל מה שנשאר לי זה פשוט לבנות לעצמי תפריט שסך כל המאכלים שלו יהיו עד 2000 קלוריות. אז אפשר לעשות למשל שבבוקר יהיה לי עד 600 קלוריות של ארוחה, בצהריים 900 קלוריות של ארוחה, ובערב 500 קלוריות של ארוחה. עכשיו, אתם יכולים לשחק עם זה, אם אתם לא אוכלים בבוקר, אז אתם יכולים לעשות לעצמכם ארוחת נשנושים במהלך היום של עוד 600 קלוריות. אפשר לשחק עם זה איך שאתם רוצים, להכניס לפה איזה מאכלים שאתם אוהבים, וזה יעבוד לכם. כך כל מאמני הכושר בונים לכם תפריט. ודבר אחרון שאתם רוצים לעשות זה לשקל כל יום כדי לבדוק את המשקל שלכם ולעשות ממוצע שבועי. והדרך היחידה שאתם בודקים בהתקדמות זה להשוות בין ממוצע שבועי אחד לממוצע שבועי השני. פשוט מאוד, כי במהלך השבוע אתם כנראה תעלו מיום ליום, בעיקר בגלל נוזלים, זה שאכלתם הרבה יום קודם, זה לא באמת משפיע על השומן שלכם או על ההתקדמות שלכם, זה נטו מספרים שצריך להתעלם מהם. וזהו, ככה אתם בונים לעצמכם תפריט, שיהיה לכם בהצלחה.